שלום לסגן אלוף במילואים דוקטור אודי לוי. שלום רב. לשעבר ראש יחידת צלצל במוסד. קודם כל, אתה רוצה אולי להגיב עכשיו על מה שקורה בבית המשפט? התגובה שלי היא שאני חושב שאנחנו פשוט עושים טעות אסטרטגית בניהול החקירה הזאת. כלומר? תראי, אני מזה כשבועיים נמנעתי בכוונה מלדבר, כי אמרתי שצריך לתת את ההזדמנות לחקירה להתנהל כמו שהיא. אבל ההתבטאויות האחרונות של ראש הממשלה, אני חייב להגיד, שמו אותי במקום אחר לחלוטין. גם ההכרזה על קטר שהיא לא מדינת טרור, וגם האשמה שראש השב"כ קיבל שוחד מהקטרים, מסיתה אותנו לכיוונים אחרים. ומה הביקורת שלי על החקירה? אני קודם כל טוען טענה אחת מאוד ברורה. החקירה הזאת צריכה להתנהל חקירה כמו שמנהלים מול ארגון פשיעה או מימון טרור. אין לזה שום צורה אחרת לחקירה הזאת להתנהל ככה. רגע, אני מנסה להבין מה אתה אומר. אתה מדבר על החקירה מול יועצי ראש הממשלה? אני מדבר על החקירה בכלל של השוחד הקטרי, של כל מה שקורה בקטר. קטר, כל החקירה הזאת צריכה לקבל מימד אחר לחלוטין. וההנחת סלב שניתנת לראש ממשלת ישראל צריכה להיגמר פעם אחת ולתמיד. ההנחת סלב של כל מי שמוגדר במדינת ישראל כדיפ סטייט צריכה להסתיים. אי אפשר לנהל חקירה בצורה שהיא מתנהלת כיום. זה בדיוק כמו שאני אכנס לסרט 15 דקות מהסוף ואנסה להבין את כל הסרט כולו. אי אפשר רק לחקור את כל החקירה עם אנשי יועציו של ראש הממשלה, מבלי לחקור את כל המערכת שמסביב. כולל את ראש הממשלה עצמו? אחד לא נמנע מזה. ותני לי, אני אסביר לך ליאת למה אני מתכוון. אוקיי. הדבר צריך להתחיל, קודם כל, בסוגיה של אותם מסמכים שהודלפו, כבר ב-2019, מסמכי רייבן, שכולם כבר החליטו שהם מזויפים. תזכיר לכולם מה הם המסמכים האלה בחמרים. המסמכי רייבן זה מסמכים שהגיעו מתקיפת מחשבים שבוצעה על ידי חברה, וזה חשוב לדעת את זה, בוצעה על ידי חברה של יוצאי NSA אמריקאית. NSA זה רשות, זה כמו 8200 של מדינת ישראל, ומי שהזמינה את העבודה הייתה איחוד האמירויות. במסמכים האלה נחשפו פרשיות קשות מאוד של התנהלות של שוחד של הקטרים מול שורה של מנהיגים וגורמים בעולם, מעולם הכדורגל ועד חברי פרלמנט ועד סרקוזי ונשיא דרום אפריקה וכהנה וכהנה. וביניהם מוזכרים שם המסמכים ששולמו תשלומים לראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו. המסמכים האלה, אנשים עמדו עליהם לדין בעולם. אבל אצלנו החליט מישהו, אני לא יודע מי, לא בודקים את זה בכלל. ומיד הודיעו שהם מסמכים מזויפים. יש צדק בדברים, כי מיד אחרי שהמסמכים המקוריים פורסמו, אני אומר לך כבעל מקצוע, מישהו דאג להציף את המערכת במסמכים מזויפים. שיטה ידועה של ארגוני פשיעה, שאתה רוצה לזהם חקירה, אתה מתחיל להציף מסמכים מזויפים, ואז הכל הופך להיות מזויף. אז לא. המסמכים המקוריים, אני לא בטוח לחלוטין שהם מזויפים, אבל אף אחד לא חקר אותם. ואני חושב שהמעגל הראשון שצריך להתבצע היה, זה מיד לחקור את המסמכים האלה. עכשיו, איך אתה מאמת אותם? אני אגיד לך איך אתה מאמת אותם. אף אחד מעולם לא פנה לחברה הזאת בארצות הברית, וביקש את חוות דעתה. אבל יותר מזה, אני אומר לך, ואת יכולה להאמין לי או לא, יש גורמים באמירויות, לאור המציאות שאנחנו נמצאים בה, שמוכנים, אני חוזר ואומר, מוכנים היום לדבר עם גורמים ישראלים ולספר להם מה היה במסמכים האלה. תזכרי, בסופו של דבר הם בעלי המסמכים. אז אף אחד לא בדק את זה. במעגל הראשון זה היה חייב להיחקר. מעגל הזה נוסף. אני אומר לך עוד פעם, אני מוצף בחודשים האחרונים בהמון מידעים ברחבי העולם, בגלל עבודתי, אני יועץ של מדינות בתחומים האלה. ואני אומר לך שיש עדויות מרכזיות בתוך ארצות הברית של אנשים מאוד בכירים, מעבר לזה, בקהילה היהודית, שטוענים שהם היו מעורבים בסוגיה הזאת של השוחד הקטרי. אף אחד לא פנה אליהם, אף אחד לא דיבר איתם, אף אחד לא ניסה לקבל את המידע הזה. שום דבר. נקודה שלישית.
מזוודות הכסף. אז אומרים, אוקיי, הוא יכול להגיד, ראש הממשלה יכול להגיד, זאת החלטה מדינית, כזאת ואחרת, אבל במזוודות הכסף, וגם פה אני אומר לך, מבפנים, יש ראיות, יש אנשים שמדברים, שכסף זלג לכיסים של אנשים, אף אחד לא פתח בחקירה, אף אחד לא בדק את זה. אז זה נקודה אחת שהייתה צריכה להיבדק. הנקודה השנייה שגם היא פעם אחת ולתמיד צריכה להיבדק, זה כל האימפריה הכלכלית שבנתה משפחת נתניהו. אני אומר לך, יש מספיק מידע, המון מידע, על האימפריה הכלכלית הזאת. אף אחד שבודקים שארגון פשיעה, אתה חייב למצוא את הכסף, אתה צריך למצוא את הכסף ולמצוא את מקור הכסף. אף אחד מעולם, אפשר להגיד מה שרוצים, בשום מקרה לא עשה חקירה על מקורות הכסף של משפחת נתניהו. אף אחד לא עשה בדיקה מה תפקידו של אמציה בן ארצי, אחיה של גברת נתניהו, שהוא אחד המומחים הכי גדולים בעולם לבניית פלטפורמות פיננסיות ולמטבעות קריפטו בעולם. והקשר לברוק פירס, אותו איש שיאיר נתניהו מבלה איתו שעות וימים בפורטו ריקו, ומה התפקיד של סיימון פאליק. ואני אומר לך שיש פה המון מידע, שמצביע גם על הכספים, גם על החשבונות, גם על החשבונות קריפטו, ויש שם המון כלים כדי לנתח את זה. גם פה אף אחד לא בדק את זה עד היום, אף אחד לא הסתכל על זה. עכשיו, אם אתה בודק את כל התמונה הזאת, ואז אתה מגיע לחקירה של אנשי נתניהו, שכמובן עדיין לא הגיעו לזה, אבל הם ימצאו שם מהר מאוד גם את בנו של נתניהו, כי הוא בעצם האיש שמושך בכל החוטים של אותם יועצים של משפחת נתניהו, אתה אז לא תראה את כל התמונה, והתמונה הזאת פעם אחת ולתמיד צריכה להתבהר, כי התמונה הזאת מחריבה את מדינת ישראל. מחריבה את מדינת ישראל, כי אז אתה מכריז על השב"כ מה שאתה מכריז, ואז אתה מכריז על היועצים את מה שאתה רוצה, ופעם אחת ולתמיד זה צריך להיגמר. בנקודה האחרונה, יש המון מידע, ואני מעריך בצורה בלתי רגילה את הקולגות שלי, גם מהמוסד וגם מהשב"כ, ששומרים את הדברים האלה בבטנם, כי עדיין יש להם מה שאין להרבה אנשים אחרים, יש להם קולגיאליות ויש להם נאמנות למערכת. אבל הרבה מאוד אנשים נחשפו במהלך עבודתם להרבה מאוד דברים, בוא נקרא לזה ככה, לא תקינים, והאנשים האלה לא פותחים את הפה שלהם. אבל אני אומר לך ליאת, האנשים האלה, אני רואה את הקבוצות וואטסאפ שלהם, הם גם מדברים איתי בחשאי. הבטן שלהם מתפוצצת לספר את מה שהם יודעים על הרבה דברים שהם ראו. ריבונו של עולם, פעם אחת ולתמיד, היועצת המשפטית לממשלה, פעם אחת אותו דיפ סטייט שהוא כל הזמן מואשם, פעם אחת צריך לאפשר לאנשים האלה לספר כל מה שיש להם בבטן. ואז תהיה לנו תמונה מלאה. ואז אנחנו נדע, האם אנחנו בגדנו בראש הממשלה שלנו, או חלילה וחס ראש הממשלה שלנו בגד בנו. אבל לעשות את החקירה כמו שהיא היום, זה בכייה לדורות. אנחנו רק גורמים לעוד יותר בעיה בכל ההתנהלות שלה. אוקיי. אז כדאי מאוד שאנחנו נתעורר. כדאי מאוד. אני לא יודע אם זה יעזור, אבל כדאי מאוד שאנחנו נתעורר. קודם כל, אתה הטלת פה פצצה אחר פצצה. פצצה אחר פצצה. קודם כל אמרת, מעולם לא חקרו את מסמכי רייבן, שמדברים על כך שקטאר נתנה שוחד לאישים ברחבי העולם, מופיע גם שמו של ראש הממשלה, נדמה לי שגם שמו של אביגדור ליברמן מופיע במסמכים האלה. נכון, לא, בסדר. נכון, למיטב ידיעתי. זה לא נחקר, אבל אתה אומר, במקומות אחרים בעולם, מנהיגים גדולים הועמדו לדין על הדברים האלה. חד משמעית. ואתה אומר, באיחוד האמירויות יש את המסמכים המקוריים, הם רק מחכים שיבואו ויבדקו אותם. ואני אומר לך שהם רוצים לספר, אני יודע מה שאני אומר. טוב, זו חתיכת פצצה. הדבר השני שאתה אומר, שמעולם לא חקרו כיצד בנתה משפחת נתניהו את ההון המשפחתי שלה, וצריך לחקור את זה? חד משמעית. בוודאי. חד משמעית. למה? אני לא מדבר אפילו על דברים, כי, עוד פעם, זה כמו במשפחת פשע. לא יכול להיות שאדם שמצעיר נניח שהוא לא מרוויח או שהוא חי ממשכורת מסוימת, ופתאום בחשבון הבנק שלו אתה תגלה, או בחשבונות הבנק שלו, בדברים נסתרים, אתה תגלה מאות מיליוני דולרים. זה לא יכול להיות דבר כזה. אתה צריך להסביר את זה. אתה צריך להסביר את מקור הכסף. אתה גם צריך להראות מאיפה קיבלת את זה. אז אם כולנו טועים, ואתה חי אביון ואני רק ממשכורת של ראש ממשלה, או שהבן שלך שלא עובד ולא מצעיר, ואף אחד לא יודע איפה הוא משלם מס הכנסה, שזה גם נקודה שאני לא מצליח להבין אותה. איך אתה חי את האורח חיים הזה
איפה אתה משלם מס הכנסה, ריבונו של עולם? איפה? עולה בכל מיני מקומות שאתה קונה בית, אתה קונה... איך הדברים האלה מתנהלים? אם זה היית את ואני, אנחנו היינו נקראים מזמן לחקירת מס הכנסה. מזמן היינו הולכים לחקירת מס הכנסה. אבל פה לא. למה? כי הדיפ סטייט נותן הנחות סלב. אז אולי הגיע הזמן שהדיפ סטייט לא ייתן הנחות יותר. אני רק מזכירה שהשבוע ראש הממשלה נקרא לחקירה בלהב 433, והוא אמר שאין לו שום מושג על ההתנהלות של יונתן אוריך ואלי פלדשטיין ועל הקשרים שלהם עם קטר, ואתה אומר, זה קטן ביחס לתמונה הכוללת, אבל זה נראה לך סביר שהוא לא ידע כלום? אם היינו פנים מול פנים, היית רואה את הגיחוך. יונתן אוריך, פלדשטיין, היינורן, טופז לוק לא זזים מילימטר אחד בלי יאיר נתניהו, בלי שרה נתניהו ובלי ראש הממשלה. אין מילימטר. כל הקמפיין, כל המכונה הזאת מונחת מלמעלה. ריבונו של עולם, זה ברור לכולם. זה גם היועצים שהיו לפניהם יספרו לך את אותו דבר. הם מספרים את אותו דבר. לא השתנה כלום, היחליף נמר חברבורותיו. אודי, אני רוצה לשאול אותך, לך ברור שההדחה של ראש השב"כ עכשיו היא על רקע חקירת קטרגייט? או אני אשאל אותך את זה בנוסף, האם ממה שידוע לך, לראש הממשלה יש המון ממה לחשוש מהחקירה הזו? אני משוכנע בלמעלה מ100% שראש הממשלה חושש ביותר מהחקירה הזאת. אם החקירה הזאת היא מתנהלת, כמו שעכשיו אמרתי, ליאת, זה לא רק פרשת קטר, זה מחזיר אותנו לצוללות, זה מחזיר אותנו לגז, זה מחזיר אותנו להרבה מאוד אירועים אחרים. זה פרשייה שיכולה לא רק לגמור את הקריירה של ראש הממשלה ומורשתו, זה גם את בנו ואת אשתו להכניס לצרה צרורה. ראש הממשלה נלחם על חייו כרגע, אבל גם אנחנו נלחמים על חיינו. אנחנו כעם נלחמים על חיינו. ואם במסגרת הזה שאתה נלחם על חייך, אתה קובר את כל המערכת שמסביב, המערכת שצריכה להמשיך להגן עליך, לשמור עלינו, להילחם. ליאת, אני לא יודע כמה מדברים על זה, אבל עשרות עובדים לא רוצים להמשיך לעבוד יותר בשירותי הביטחון. לא רוצים. אנשים הולכים הביתה. כי? איזה מוטיבציות יש להם? על מה? שאחרי זה מחריבים אותם ואת המשפחות שלהם? על מה? ריבונו של עולם, על מה? אנשים האלה אין להם, אני אומר את זה, אני הייתי שם, אני אומר את זה בכאב נורא, אנשים האלה אין להם יום, אין להם לילה, הם משלמים מחירים בלתי רגילים, הם בחרו בזה, זה בסדר גמור. בסופו של דבר אתה מאשים אותם האשמות כאלה קטלניות? אתה היית שם ראש יחידת צלצל, כשנתניהו מחליט לסגור את היחידה, נכון? ב-2018? אני פרשתי ב1 לינואר שיוסי כהן התמנה לתפקיד. כן. וב-2018 נדמה לי ראש הממשלה מחליט לסגור את יחידת צלצל. לפני אפילו, ב-2017 הוא מחליט לסגור את היחידה. שהיא חוקרת את העברת הכספים מארגוני טרור ואת הדרך שבה הם עושים עד שזה מגיע בעצם לירי רקטות ולמתקפות על ישראל. לא רק שהיא חוקרת, היא עובדת בשיתוף פעולה מלא עם כל המערכות בעולם וגם במדינת ישראל. כן. ואני אספר לך סוד קטן. כן, אני אודי לוי, הזהרתי את ראש הממשלה ב-2015 על תיקי המודיעין שאוספים מולו בתיקים כלכליים. אני הזהרתי אותו. אני. אמרת לו את זה ישירות? אמרתי לו. כן. אמרתי לו ולעורך דין שמרון שהיו. אמרתי לו. זאת אומרת, כן. כן. ולכן אני אומר לך שחקירה כזאת, אם אנחנו באמת רוצים כעם, כמדינה, פעם אחת ולתמיד, לנקות את הדבר הזה. או שאנחנו לא בסדר, סליחה שאני אומר אנחנו, או שחצי, אלה שטוענים שראש הממשלה מושחת ורקו וקיבל שוחד וזה, או שאנחנו לא בסדר ואנחנו בוגדים בראש הממשלה שלנו, או שריבונו של עולם אולי, הנורא מכל, אולי אתה בגדת בנו. ואת זה אפשר יהיה להוכיח בחקירה. אחרי זה לא יהיו חילוקי דעות. אף אחד לא יכול להגיד לא נכון, כן נכון, כי אלה העובדות. כסף משאיר טביעות אצבע. מי כמוך? ואנשים מדברים היום, ואנשים יודעים, ומדינות יודעות, וזה הופך את ראש הממשלה שלנו לשחיק.
וזה דבר נורא. כי יש מידע בידי גורמים. כסף אתה לא יכול להסתיר לבד בעולם. אתה לא יכול. אנשים יודעים, אנשים מדברים. חברות קריפטו יודעות, הבורסות של הקריפטו יודעות, הבורסות מדברות, מנהלי בורסות יודעים. אנחנו צריכים להבין את זה, זה סכנת נפשות. אודי, זה הפתיע אותך שנתניהו מחליט לסגור את יחידת צלצל ב-2017? האמת כן. האמת כן. כי אני לא, עד היום אני מנסה למצוא סיבה לוגית. למה לסגור דבר שעובד טוב? שזה גם נדיר במדינת ישראל. דבר שהוא מורכב, שעובד טוב. למה לסגור? למה? מה לא בסדר? מה? למה לפרק את הכל ביחד? טוב, אני אישית קושר את זה אני קושר את 7 לאוקטובר גם לזה שלא הייתה שום התייחסות לנושא הכסף. ואני רוצה פה להוסיף ליד, סליחה, עוד הערה אחת. כן. המשפט שאומר ראש הממשלה השבוע, שקטר איננה מדינת טרור, אולי זה הדבר שהכי כאב לי מהכל. זה פשוט, זה אפילו לא בושה לאינטליגנציה להגיד דבר כזה, ואני אומר לך את זה שני דברים, אחד, אני ראיתי את המסמכים מעזה, המסמכים האלה מפלילים ביותר, לצערי הרב כרגע, מסיבות כאלה ואחרות עדיין לא שוחררו לפרסום, לא ברור לי למה, אבל אני יכול להגיד לך שאני כתבתי את הנייר על המסמכים של קטר, וזה נייר, זה כתב אישום, בכתב הפללה, שאחריו אף אחד לא יכול להגיד שקטר לא הייתה מעורבת במימון, ויותר גרוע בזה, בקידום האינטרסים של החמאס ברחבי העולם, ובכלל של האחים המוסלמים. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אולי תתפלאי. אני רק לפני כחודש מקבל, ואצלי מתועד הכל בטלפון, לא שאני מקליט או זה, אלא זה מתועד משיחות, מערוץ 14. בקשות אין ספור. כולל מיעקב ברדוגו, בוא תתראיין אצלנו, אנחנו מכינים כתבת ענק על המעורבות הקטרית בטרור ובמימון טרור. אני אפילו את ברדוגו שאלתי, ראש הממשלה יודע שאתה מדבר איתי? והתשובה הייתה חיובית. אז עכשיו לבוא ולהגיד קבל עם ועולם, קטר איננה מדינה, תגידו, כמה אפשר לצחוק עלינו? כמה? וואו. איזה רעיון, וואו. אנחנו פה מנסים לאט לאט להפנים את כל הדברים שאמרת לנו כאן, ואמרת פה דבר אחד ברור, אם יש טענות, כדאי לבדוק את זה אחת ולתמיד. אחת ולתמיד. כן. אנחנו במצב של אובדן בית שלישי. אז או שאנחנו כולנו מורידים את הראש כרגע ואומרים, אדוני ראש הממשלה, העוול הכי נורא שבעולם עשינו לך, או שאדוני ראש הממשלה, בגדת בנו, ועל זה אין עוררים, זה לא מכונת רעל, זה לא השמצות, זה לא זה. בוא נבדוק את כל המערך הכלכלי שלך, בוא נבדוק את כל העדויות, בוא נבדוק את אותם אנשים שאומרים, היינו בזה, היינו איתך עם הקטרים. בוא נבדוק את המאבטחים, מה הם אומרים. בוא נבדוק את אנשי העסקים. בוא נבדוק את הכנסת מזוודות הכסף, שיש עדויות שכסף זלג מהם. בואו נבדוק את הכל. לא לבוא לשופט מזרחי ולהגיד לו קטעי מידע או באימות. חבר'ה, זה לא עובד ככה. אנחנו מתעסקים בסוף, בקצה. אנחנו צריכים ללכת על כל השורה. ולכן אני אומר, זאת חקירה אחרת. זה חקירה כמו שמנהלים מול ארגון פשיעה ומול ארגון טרור. ואם לא נעשה את זה, אנחנו נפסיד בגדול. סגן אלוף מילואים דוקטור אודי לוי, לשעבר ראש יחידת צלצל במוסד, רעיון מטלטל מאין כמותו, אני מניחה שעוד מעט יגיעו גם הרבה מאוד תגובות לדברים האלה. תודה רבה לך, תודה רבה אודי. תודה. שבת שלום. שבת שלום.